כן אמא, הרב דגן ישן, נו. בטוח תתמתינה, נו. צעיר דפק את המגן? אמא? זה נגמר! שום ישיבה, אותי לא תספק, לא מסתפק ולא מסתרק, בא עם האוטו חניה דופק, עולה עם חברים מהשיעור מסתלק, צועק על הראש את הדלת, טורק, מתקשר עם מזכירות, אני מנתק, את כל המבחנים שלו אפילו לא בודק, כי הרב צעירי את המגן דופק. אבא עליך, אתה תזרוק את הקורה בגלל שהרב צעירי דפק לך את המגן? כן! לשירותים של דליה כבר לא משתקק, בחדר מזכירות עם תמי 4 מתדלק, בדקה דומייה, אני לא משתתק, לא אכפת מסוללה, אייפון תמיד עולק, הולך לסופיה של אברהם וצועק, לכל המורים כבר לא מלקק, מזייניקים תימנים לא פוחד להידבק, כי הרב צעירי את המגן דופק. הרב צעירי דפק לי את המגן, once you go black, you never get in. הרב צעירי דפק לי את המגן, once you go black, you never get in. בחדר אוכל אני משחק, עם אילנית רוס אני מסתחבק, בגרויות ומבחנים לא צריך לדייק, מזוזות של שישיסטים אני מנשק. קונה אצל פלי ושלם בצ'ק, בא בצווארון לא צריך להיבדק, בחוקי הישיבה התחלתי לפקפק, אתה שומר בכניסה אני מרתק, יכול לנשום בשירותים בלי לא לחנק, בנווה שרה מכוערות צוחק, את כל השביעיסטים אני מפרק, הודעות במסדרון אני מוחק. Put your right elbow in the air, put your left elbow in the air, put your both elbow in the air, now everybody doing the pigeon dance. הרב צעירי דפק לי את המגן, once you go black, never get in. הרב צעירי דפק לי את המגן, once you go black, never get in. כי גם לי הרב צעירי דפק את המגן.